טוב, אז בואו נתחיל. קודם כל, וואו, ממש תודה לכל מי שעלה על הוובינר הזה והצטרף לשמוע על אג'ייל במשפחה. חשבתי שזה נושא שרלוונטי, באופן כללי לשימוש במשפחה, נדבר על זה, אבל הסיטואציה שאליה נכנסנו ככה בהפתעה, הפכה את השיטה או את הגישה הזאת ליותר ויותר אפקטיבית, לפחות הניסיון שלי במשפחה, ברמה האישית שלי הרגשתי שזה ממש הציל אותי. אז אני כאן היום בשביל לחלוק אתכם, את איך אג'ייל יכול לעזור לכם לייצר איזושהי הרגשה של ודאות בתנאים של אי ודאות, כשהתנאים האלה של אי ודאות היו קיימים גם קודם, רק הסיטואציה הקיצונית רק הדגישה את המצב. אז שתי מילים עליי, אני אימא לארבעה ילדים בקונטקסט של מה שאנחנו מדברים, ילד בן 7, ילדה בת 9, ילדה בת 12 וילד בן 14. אני אג'ייל ולין קואוץ' בעשר שנים האחרונות, מהנדסת תוכנה במקור, אני מובילה את הכנס השנתי שלנו, ולמעשה בהקשר המשפחתי אני מתרגלת עם הילדים אג'ייל במשפחה כבר המון שנים לסירוגין. זאת אומרת, זה לא איזה משהו שכל הזמן בצורה מאוד מאוד שיטתית קורה פה, אלא יש סיטואציות שאני פתאום מרגישה שאנחנו צריכים איזה משהו יותר מארגן, שעוזר לנו יותר, וחלק מהדברים נשארים איתנו, אז on and off. אז עכשיו אנחנו חזק באון, ותכף תראו למה הכוונה. אז זה החוויה, בטח כאימא לארבעה ילדים, הכאוס בחיי המשפחה, זאת אומרת באופן כללי, המון שינויים, המון דברים שקורים במקביל לחיים המקצועיים שלי, יש את מה שקורה בבית, וכל אחד מהם, במיוחד כשהם גדלים, יש להם את החיים שלהם, את הצרכים שלהם, שכל יום עולה דבר חדש, ובטח שבטח בסיטואציה שנכנסנו אליה באופן קיצוני לאחרונה, כשאנחנו עובדים מהבית. אז מה שקרה כשאנחנו עובדים מהבית, אז אנחנו גם צריכים לשלב את העבודה, אבל גם פתאום הילדים, השגרה שלהם, שאיכשהו החזיקה אותם קודם, גם היא נשמטה. ובעצם הפכנו להיות גם, אנחנו צריכים לשמור על השגרה שלהם ולהפוך להיות המנחים והמורים שלהם, ובעצם זה רק הוסיף למה שקורה במשפחה, וגם המקום הזה שבאמת של אי ודאות קיצונית, אמיתי, אי ודאות קיצונית שאנחנו גם חשים אותה, איך אנחנו מייצרים אצל הילדים את התחושת ביטחון הזאת בתוך כל האי ודאות הזאת, אז זה הצורך העיקרי. כשמה שבפועל קורה ביום יום פה בעידן הקורונה זה שאנחנו לא מצליחים לעשות שום דבר, אם אנחנו עובדים מהבית אז אנחנו לא מצליחים להתקדם לא בעבודה, לא מרגישים שמשהו קורה משמעותי עם הילדים והם מתקדמים, אז אנחנו צריכים משהו שיעזור לנו בתוך הדבר הזה, וגם פתאום הפכנו לגננת ולמורה ומה לעשות איתם, עם החבר'ה האלה שמשעמם לי. היום הייתי באמצע הפגישה, ונכנס הבן שלי ואמר לי, אבל אמא, משעמם לי ככה לתוך הפגישה. אז זה הסיטואציה שבה אנחנו נמצאים. עכשיו, הסיטואציה שאנחנו נמצאים בה היא פשוט מצב קיצוני שמאוד דומה למה שקורה ביום-יום, מבחינת כמות השינויים, כמות הדברים שאנחנו צריכים להתמודד איתם, אבל אנחנו כרגע במצב קיצוני. אז נשאלת השאלה, מה הסוד הזה של משפחות מאושרות, כאילו, מה צריך לקרות שם כדי להיות משפחה מאושרת? ורציתי לשתף אתכם בסקר שברוס פיילר מדבר עליו בספר שלו, שהוא עשה עם אלפי ילדים שהם נשאלו שאלה, אם הייתה לכם משאלה אחת מההורים שלכם, מה הייתם מבקשים? אז אני מבקשת ממכם לשים בצ'אט, מה לדעתכם הייתה התשובה של הילדים בסקר? מהי המשאלה שהילדים ביקשו מההורים שלהם? אתם כותבים בצ'אט. מה המשאלה
שההורים, שהילדים ביקשו מההורים שלהם. שאמא ואבא יהיו יותר בבית, תלוי בגיל אבל ממתקים או זמן איתם, זמן ביחד, זמן איכות, זמן עם אמא, שלא יהיו שיעורים. לגמרי, שיהיו יותר בבית, לשחק עם ההורים, לבלות זמן רק איתם. אחלה, אני, אם תשימו לב, הרבה, יש פה עוד גם תשובות אחרות, אבל הרבה זה סביב בעצם יותר שעות עם מה שלנו נראה הגיוני שתהיה המשאלה, זה יותר שעות איתם, זמן איכות איתם, לבלות יותר איתם. אז באופן מפתיע זה לא בדיוק מה שהם ביקשו. אנחנו לא הפתענו עם התשובות שלנו, כי בסקר שלו זה מה שבאמת ההורים חושבים, ההורים חושבים ש... מה שהילדים יבקשו זה להיות יותר איתם, אבל המשאלה הראשונה של הילדים הייתה שההורים יהיו פחות עייפים ופחות לחוצים. זאת אומרת, זה פחות עניין של כמה זמן אנחנו מבלים איתם, אלא כשאנחנו איתם, אז להיות פחות עייפים ופחות לחוצים. אז למעשה, אנחנו באיזה dead end, יש עלינו, הכל עלינו, המשפחה, החיים המקצועיים שלנו, הכאוס הזה, וגם אסור לנו להיות עייפים ולחוצים, כי למעשה זה לא עוזר לנו מול הילדים. אז כרגע לפחות יש לנו המון זמן עם הילדים, השאלה איך אנחנו עושים את זה בלי להיות עייפים ופחות לחוצים. בנוסף לזה, השאלה איך אנחנו מכינים אותם לחיים כאלה, שעם כל ההפתעות והשינויים המואצים שקורים סביבנו, מהם היכולות שאנחנו צריכים לתת להם, מה אנחנו צריכים לפתח בילדים שלנו כדי שיצליחו בעולם הזה, שיהיו מאושרים, שיצליחו, מה מאפיין את העולם שלנו. אז באמת זה עולם של הצפה, של מידע והסחות דעת, השינויים המואצים, מדברים על זה שהמון מקצועות הולכים להיעלם, המון מקצועות חדשים נוצרים. אז למעשה הייתי אומרת, דימוי שאני מאוד מאוד מתחברת אליו, זה הדימוי של גולש, שהכוונה היא בעצם שהגלים הם כמו השינויים האלה, שכל הזמן מתרחשים, והם מתרחשים באופן, בתדירות מאוד מאוד גבוהה, ולמעשה אנחנו צריכים לעזור לילדים שלנו לפתח יכולות שיעזרו להם להיות גולש, גולש על הגלים. הגלים האלה הם הגלים של השינוי, ואנחנו צריכים לעזור להם להיות גולש, אז אם אתם יכולים לכתוב בצ'אט, איזה יכולות צריך בשביל להיות גולש על גלי השינוי? מה לדעתכם אנחנו צריכים לתת להם בשביל להצליח בעולם הזה של גלי שינוי? קדימה, מה אתם חושבים? תמרון, גמישות, מעולה. גמישות מחשבתית, ערנות. מסוגלות עצמית. פוקוס ויציבות. אמון ביכולות שלהם. ריכוז. מדהים. אוקיי, אומץ. מדהים. אוקיי, זה הדברים שאנחנו צריכים לתת להם. אוקיי, ההבנה שזאת המציאות שאליה אנחנו מגדלים את הילדים שלנו, ושוב, המצב שאנחנו נמצאים בו זה מצב קיצוני, ואנחנו רוצים לייצר אצלם ביטחון עצמי, חשיבה עצמאית, יכולת לפתור בעיות, ליזום, אוקיי? יכולת ניהול עצמית, פשוט ככה, זאת אומרת, איך הם מנהלים את עצמם, להיות במובן הזה גם עצמאים, והסתגלות, כתבתם, להעיז, להתאושש, נקודה מעולה, זאת אומרת, ליפול ולקום, איך הוא נופל מהגל וקם חזרה, okay, להתמודד עם כישלונות. אז איך את כל זה אנחנו עוזרים להם לעשות? אז בואו נתחיל עם הכלי הראשון, שמי שמכיר אג'ייל, ואני מניחה שרובכם שעליתם כאן לוובינר מכירים אג'ייל, אז קודם כל נראות, משהו שמאוד עוזר לנהל, כדי לנהל את עצמך, זה לייצר נראות למשימות שלך. דבר נוסף זה מייצר הקלה מנטלית, מה הכוונה? אגב, להיות פחות לחוצים ופחות מוטרדים, אחד הדברים שמייצרים אצלנו לחץ זה עומס המשימות, עומס המטלות שיש לנו בראש, וכל הזמן השינויים והשיקולים וכולי, וברגע שאני
מייצר לזה נראות וכותב אותם על פתק ושם אותם על הקיר, תנסו את זה, זה מייצר הקלה מנטלית, משהו מהעומס, מהעול בראש עובר לקיר. עוזר לייצר פוקוס, מייצר יכולות שיתוף ותמונה כוללת, וההבנה שאתה חלק מסיפור גדול יותר. אז בעצם הדבר הראשון ובאמת העיקרי שעוזר בכל התהליך הזה, זה לייצר לוח משפחה. שהמבנה הבסיסי של, קודם כל, מה זה לוח משפחה? לוח משפחה זה מקום ששוב, מי שמכיר אג'ייל, מכיר את זה ממקום העבודה, אם זה בכלים אלקטרוניים או עם פתקים על הקיר. בעצם אני מייצר נראות למה שצריך לעשות, אוקיי? אם זה ברמה של הבית, אם זה לנקות, אם זה לקרוא ספר, אם זה לראות סרט, אם זה לעשות שיעורים, אם זה ללכת לחוג, לא משנה, המשימות של הבית, אוקיי? המשימות שלך, דברים שהיית רוצה להשיג, ובעצם המבנה הבסיסי של הלוח אמור בעצם לייצג את התהליך, מרמה של מה הייתי רוצה לעשות, זאת אומרת, שימו לב, כאן בעצם עמודה של מה היינו רוצים לעשות השבוע, על מה התחלתי לעבוד ומה סיימתי. אתם רואים, סיימתי אני מלך, זה בעצם העמודה שמצטבר כל הדברים שסיימנו. מה שאתם רואים פה זה לוח, הלוח אצלנו בבית לפחות עובר אבולוציה חבל על הזמן. זאת אומרת, כל פעם הוא קצת משנה את הצורה שלו לפי הצרכים. מה שאתם רואים פה, את הבן הגדול שלי מעביר פתקים, ואחת השאלות שתמיד שואלים אותי, אז למה צריך, גם הילדים אגב שאלו, למה צריך את העמודה של סיימתי? אם סיימתי, אז כבר זה לא מעניין. סופר סופר מעניין, אחד הדברים שעוזר לנו ומייצר אצלנו גאווה, זה הסיפוק שסיימנו דברים. זה סיפוק משמעותי, זה מאפשר לנו לחגוג את ההצלחות שלנו, לראות התקדמות, וגם לשתף. זאת אומרת, אחד הדברים שאני הרגשתי שמאוד מאוד עזרו לי עם בטירוף הזה עם המשפחה, זה שכשאנחנו יושבים ומסתכלים על הפתקים שסיימנו, זו הזדמנות שלי להיזכר שוואו, היה לך מבחן והיה, ואיך היה לשאול על דברים שקרו השבוע, שיכול להיות שבטירוף של היום-יום יש מצב שאפילו לא הייתי זוכרת שהיה את המבחן או לא היה את המבחן, וכן הלאה וכן הלאה. בקיצור, עמודה מאוד מאוד חשובה. כן, סיימתי להעביר גרביים, אתם רואים פה משימה שאגב הייתה חלק מתהליך שיפור עם המשפחה, שבעצם הם העלו את הבעיה, יש לי ארבעה ילדים, אחת הבעיות זה למיין את הגרביים לכל ילד, סורי, לא הצלחתי להתמודד עם העניין הזה, אז פשוט יש לנו מגירה אחת גדולה של גרביים, והיא נמצאת בחדר של הילדה הגדולה. אז הילדה הגדולה העלתה באחת הפגישות המשפחתיות, שזה מפריע לה שנכנסים אליה לחדר בשביל למצוא גרביים, והכנסנו את המשימה הזאת, שאנחנו צריכים להעביר את המיקום של הגרביים. נראה משהו פעוט, אבל מאוד משמעותי ביכולת של הילדים להשפיע על מה שקורה בבית. להשפיע ולראות שדברים באמת קורים בזכות הדבר, ומשתפר בעצם החיים שלהם משתפרים בבית. אז שוב על המבנה הבסיסי, כמו שאתם רואים, עוד שינוי שעבר אצלנו במשפחה, אז למשל עשינו צבעים שונים לכל אחד מהילדים, והכי חשוב, גם אמא ואבא פה בתוך הדבר הזה. דגש מאוד חשוב, מהסיבה שבדרך כלל, איך זה עובד אצלנו, לפחות אצלנו במשפחה, זה שאנחנו, הכל עובר דרכנו. כן, כמו מנהל מאוד מאוד היררכי, הכל עובר דרכנו, זאת אומרת, יש דברים מול הילדים שאנחנו צריכים לנהל, הם באים אלינו, אבל הדברים שלנו בעצם אין להם שום נראות, אוקיי? זאת אומרת, מה מטריד אותי בתור אמא ואבא, מה מטריד אותנו בתור אמא ואבא, איזה דברים משמעותיים הולכים לקרות השבוע שמשפיעים על הזמינות שלנו, על היכולות שלנו וכולי. בקיצור, זה היה ממש מהפכני, עצם זה ששמנו גם אותנו על הלוח, והילדים יכלו לראות ולהיות שותפים ולשאול אותנו, אתם לא יודעים איזה הרגשה, איזה דבר מרגש זה, שהילד שואל, אמא, איך היה לך סדנה שבו? הבנתי מעקבות זה ששיתפתי שהולכת להיות סדנה, וזה מטריד אותי ואני מתכוננת וכו'. בקיצור, דגש מאוד משמעותי, גם אמא ואבא נמצאים על הלוח, כן, אני לא מנהלת את כל המשימות שלי שם, אני בוחרת מה לשים שם, דברים שבעצם משפיעים על, על ההתנהלות בבית. מה שאתם רואים פה בעוד דוגמה, בעמודה של מה נמצא בעבודה, זה
גם רעיונות שהילדים חושבים עליהם בעצמם, זאת אומרת, שוב, למי שיש כמה ילדים, או גם שני ילדים, יודע שפורים זה מבצע, אוקיי? איך אני דואגת שלכולם יש, שלכולם יש תחפושות, וכו'. אז בעצם הילדה עלתה לרעיון, לייצר פתק על תחפושות, ובעצם כל אחד מה, גם לאמא ואבא צריך תחפושת, כל אחד מה-X'ים מראה התקדמות במשימת התחפושות. X אומר שאנחנו, יש לנו כבר תחפושת לאחד האנשים במשפחה, ויש על הכל X'ים, זאת אומרת שסיימנו את משימת התחפושות. איפה ממוקם הלוח? הלוח צריך להיות ממוקם במקום מרכזי בבית, מקום שבאמת יש נראות, לא באיזה חדר צדדי, אחרת זה פחות אפקטיבי. כמו שאתם רואים, אצלנו זה ממש ליד פינת האוכל. אני מקבלת לפעמים תגובות מאנשים, מאורחים, מחברים שנכנסים, שזה לא נראה יפה ושזה קצת מבולגן, ולצורך העניין אנשים מסתכלים על הלוח הזה, אז יש אנשים שפחות נוח להם עם המיקום הזה. לנו אין בעיה, אני דווקא, זה חמוד, זה מייצר שיחה מעניינת, ובית עם הרבה ילדים, זה הרבה בלגן, פחות מטריד אותי, אבל באמת כל אחד והבחירה שלו. כמו שאמרתי ונתתי כמה דוגמאות כבר, אז מה שמייצר הלוח הזה, שכמובן פתאום מייצר מודעות הרבה יותר רחבה אצל הילדים של מה קורה בבית, לא רק מה קורה אצלם, מה קורה אצל האחים שלהם, מה קורה אצל ההורים, ובתוך התהליך הזה, בגלל שהם שותפים, תכף נדבר על איך אנחנו עושים את זה, איך אנחנו שמים את הפתקים וכו', אז הם מרגישים שותפים. לצורך העניין, מה שאתם רואים מצד שמאל, זה דוגמה בעקבות שיחה שדיברנו עליה, של מה, אגב, הפתקים שאתם רואים פה, זה שיחה אחרי היום הראשון, של הבידוד. שימו לב למה עלה מהילדים. אמא לא להלחיץ בשיעורים, לא להפריע לנו בשיעור מוזה, זה שיעור ריקוד שהם עשו מרוחק, ולא לפתוח את הדלת שרואים טלוויזיה. בקיצור, מה הילדים רצו להגיד לנו אחרי היום הראשון או השני, אני לא זוכרת. אמא ואבא, אתם מפריעים לנו, אוקיי? והיה שיפור, היה שיפור בעקבות השיחה הזאת. אז למעשה, שוב, תהליך של שותפות של הילדים, בתהליך של להחליט מה קורה ולשפר את מה שקורה, הרגשה של שליטה על מה שקורה. אז עוד דגש בקשר ללוח, אז זה לא סתם לוח, זה לוח שמי שהבעלים של הפתקים, הבעלים של המשימות זה הילדים עצמם, אוקיי? הנחיה טכנית, הילדים הם היחידים שכותבים על הפתקים את המשימות, הם אלה שמעדכנים את הלוח, אני לא עומדת בזה תמיד, אוקיי, מודה, לפעמים אני שואלת שאלה ופתאום מעבירה את הפתק, אבל אני מודעת לזה, אני שואלת אותם, אני יכולה להעביר את הפתק, אבל בקיצור, שוב, מייצר אצלהם אחריות ואונרשיפ על המשימה שלהם, אוקיי? זה הלוח ביום הראשון של הבידוד. מה שאתם רואים כאן זה בעצם אחד השינויים המשמעותיים, קודם כל את הלוח השבועי שהיה לפני התחלת הבידוד, פשוט הורדתי מהקיר, הבנתי שהוא לא רלוונטי לחלוטין, כי הוא היה שבועי וניהל את החוגים והכל, ובבת אחת כולכם יודעים שהכל פתאום נדם, ולמעשה מיום ליום עם כל ההנחיות החדשות, אז בכלל לא ידענו מה קורה, ולכן מה שאתם רואים זה שהתכנון הוא לגמרי יומי, זאת אומרת, אם אתם רואים את העמודה של מתוכנן להשבוע, אנחנו לא ידענו, אמרנו מיום ליום, אנחנו נתכנן את היום שבא אחריו. אז ישבנו עם הילדים, והכנו בעצם את התכנון של כל אחד. למחרת בבוקר הילדים קמים, ולכל אחד יש תוכנית. תוכנית שהיא מבוטאת בצורה פיזית על הלוח, שמאוד עוזרת להם, זה הופך את זה למאוד מוחשי, אוקיי? מייצר אצלם את הדברים שאמרנו, מייצר אצלם את הביטחון, Okay, בתוך כל העולם הזה של האי-וודאות, אז יש להם איזשהו אי קטן של ודאות, שהיום הקרוב אני יודע מה אני עושה, okay? שבתוך זה הכנסנו משימות מכל מיני סוגים, okay? אם זה הלימודים, אם זה דברים כיפים שהם רוצים לעשות, אם זה סרט שהם רוצים לראות וכולי, אבל יש להם את זה, זאת אומרת כל פעם שהם קצת מבולבלים או לא יודעים מה לעשות עם עצמם, או שאני מפנה אותם ללוח, או שהם כבר מתרגלים לזה שיש להם את הלוח והם יכולים להשתמש בו.
זה היה הלוח שלנו עכשיו, אתם רואים, הוא כל הזמן מתפתח, דברים מתקדמים וכן הלאה. עוד רעיון נחמד שאני השתמשתי בו מהעולם של דיזיין טינקינג וסיור מוחות שאנחנו עושים עם הצוותים שלנו, זה בעצם מאיפה מגיעים הרעיונות של מה לעשות, אוקיי, משעמם לי, לא משעמם לי, מאיפה מגיעים הרעיונות. אז בעצם מה שעשינו, עשינו מין פגישת סיור מוחות, ממש בסגנון דיזיין טינקינג של ארבעה שלבים שבהם התחלנו מזה שכל אחד בשקט כותב פתקים, מציג את הסבב ראשון, כל אחד מציג את הרעיונות שלו, ואז עושים עוד פעם, עוד סבב כזה של יושבים בשקט, ובעצם מעלים שוב רעיונות. הרעיונות היו סביב השאלה, מה היינו רוצים, מה היה נותן לנו סיפוק, מה היה מענה אותי, זאת אומרת, היה לנו כיף לעשות, מה חשוב לנו שיהיה, כל מיני שאלות כאלה סביב רעיונות, מה לעשות עם הזמן שלנו הזה בבידוד. הסיבה לזה שעושים מספר סבבים זה כי אחרי כל סבב בעצם מתעוררים עוד רעיונות, אוקיי? זה בעצם מדבק, אתה שומע רעיון וזה מדליק אותך ומייצר לך עוד רעיונות, אז עלו ממש דברים מגניבים, ועכשיו הנה יש לנו בקלוג של דברים ששמנו בעצם על הקיר בצד, וכל פעם שמשתעממים או לצורך העניין רוצים לתכנן את היום שאחרי ואין לנו רעיונות חדשים, אנחנו הולכים לבקלוג שלנו ואנחנו בעצם לוקחים משם. אז ככה אנחנו בעצם יצרנו את הבקלוג. מה שאתם רואים פה זה דוגמאות מהרשת אגב של כל מיני סוגי לוחות בבתים של אנשים, כל אחד עושה את זה קצת איך שנוח לו. לא? העיקרון הוא אותו עיקרון, okay? זאת אומרת להראות בעצם מה אנחנו מתכננים לעשות, מה בעבודה, מה סיימנו, ולחלק את זה לאנשים, לסוגים של משימות. מה קורה עם הילדים הקטנטנים? מזמן, הקטן שלי בן 7, אז יש לי פחות בעיה, הוא כבר יודע לקרוא, הוא כותב בעצמו, זה אגב אחלה תרגול. למשל הבת שלי שבכיתה ד' שלומדת אנגלית, אז שמנו, אנחנו משתמשים בלוח לכל מיני דברים, אז היא תכתוב באנגלית פתאום את המשימות שלה, הוא גם כותב אותם, הוא מנסה לקרוא את המשימות של אחרים, זאת אומרת כל הדבר הזה קורה סביב הלוח, ואם יש קטנטנים ממש שלא יודעים לכתוב, אז הנה אפשר לצייר, אוקיי? ונותנים להם לצייר, וככה הם מזהים את המשימות שלהם. עוד כמה מילים מבחינת ההתנהלות סביב הלוח הזה, אז איך אנחנו בעצם משתמשים בלוח, כי הלוח זה בעצם אלמנט אחד של נראות, ובעצם יש עוד כל מיני דברים שקורים סביב הלוח הזה שעוזרים בתהליך. אז דוקטור שירן בעצם אומרת שהמשפחה שלנו היא הקבוצה הראשונה שאליה אנחנו משתייכים. למעשה הצוות הראשון, הדינמיקה בצוות ואיך אנחנו עובדים בצוות הזה, הצוות המקורי, הצוות הראשון, ישפיע מאוד על היכולת שלנו לתפקד עם צוותים מאוחר יותר בחיים המקצועיים, האישיים בעתיד כאנשים בוגרים, ולכן אין שום סיבה שעקרונות ותפיסות של עבודה בעולם המודרני, עבודת צוותים בעולם המודרני, לא יתאימו גם לאופן שבו אנחנו מתנהלים במשפחה. אז גם בעולם האג'ייל יש תפקיד מאוד משמעותי למנהל, זה כבר לא המנהל שהוא טופ דאון, מחליט בשביל אנשים, מתכנן בשביל אנשים, ועכשיו האנשים הקטנים הולכים ועושים את הדברים, אלא מקום הרבה יותר של בניית צוותים אוטונומיים, שעובדים ביחד, אחד עם השני, המנהל כמנחה, אז תחליפו את המילה מנהל בהורה, וזה אותו דבר, אוקיי? זאת אומרת, התפקיד שלך כהורה, לחבר בין האנשים במשפחה שיעזרו גם אחד לשני ולהיות המנחה. זאת אומרת, אני אתן דוגמה הכי פשוטה, כשהילדים מגדירים את המשימות, אז אוקיי, זה לא אנרכיה, זאת אומרת, זה לא רק מה בא לי לעשות. אגב, אנחנו נופתע מאוד שהם גם מאוד מעוניינים לעשות כל מיני דברים משמעותיים, כמו, לא יודעת מה, אפילו שיעורים, אפילו לקרוא, הם גם מעלים את הדברים האלה. אבל אם לא, וקורה מצב שלא, אז זה המקום שלי בתור הורה להגיד, רגע, מה אם צריך להיות לך במשימות שלך, גם משימות מהסוג הזה והזה והזה, בוא נראה מה אתה בוחר, אוקיי? זאת אומרת, ההנחיה שלי, זה אומנם תהיה המשימה שהוא יבחר והוא יכתוב, אבל אני זאת שינחה ויתן
גבולות ברורים לאיזה משימות צריכות להיות שם. אז כל התפיסות האלה מגיעות שוב מהעולם של סקראם, אז מה קורה בסקראם? חוץ מהלוח הזה שאנחנו משתמשים בו, שכבר הסברתי איך אנחנו משתמשים בו בלוח, קוראים בעצם באופן שגרתי מספר דברים. קורה תהליך תכנון, שבו הצוות יושב ומתכנן ביחד את העבודה, תוך כדי הספרינט, הטיימבוקס הזה שאנחנו עובדים בו, אנחנו מסתנכרנים, פותרים בעיות, עוזרים להסיר מכשולים, ובסוף הטיימבוקס הזה אנחנו לומדים. אותו דבר אנחנו עושים במשפחה, אוקיי? אז בשגרה, הספרינט שלנו היה השבוע. מה זאת אומרת השבוע? בתחילת השבוע אנחנו מתכננים, בונים את הלוח, בונים את העבודה, תוך כדי השבוע בארוחות ערב, תוך כדי השבוע בארוחות ערב אנחנו מתעדכנים, רואים מה קורה, מעדכנים את הלוח וכולי, ובסוף השבוע בשבת, בשישי, אנחנו לומדים, שואלים איך אפשר לשפר, מה הפריע לנו וכולי, ממש ממש באותו אופן. שיחה משפחתית שקורית סביב הארוחות, אוקיי? הארוחה, אם זה ארוחת ערב, כל משפחה תלוי, אבל אצלנו לפחות זה בעיקר ארוחות ערב, לפחות בשגרה. היום אנחנו בבידוד הזה, אנחנו כל היום אוכלים ביחד, ארוחת בוקר, ארוחת צהריים, ארוחת ערב, אז יש מלא הזדמנויות. הלוח הזה יושב ליד הפינת אוכל, ואנחנו מדברים, אז אנחנו מתכננים, אנחנו מסתנכרנים, ואנחנו מסכמים. אז בתקופת הקורונה והבידוד, הכל קורה סביב יום. הספרינטים שלנו, הטיימבוקס שלנו הוא יום, יום בודד. אנחנו מתחילים את היום בתכנון, ארוחת בוקר כיפית, כל המשפחה יושבים תוך כדי השיחה, שואלים שאלות ושמים פתקים. ארוחת צהריים, מה נשמע? מה קורה? איך הולך לכם? איזה קשיים יש לכם? צריך להוסיף, להוריד וכו'. ובארוחת ערב מסכמים את היום וחושבים כבר על היום החדש, אוקיי? איך אפשר לשפר, מה הפריע וכולי. וכל זה בעצם הופך להיות נורא נורא פשוט, כי יש לנו את הלוח. תחשבו שבמהלך היום, אם אני נמצאת בפגישות, סגרתי את עצמי באיזה חדר בבית, נמצאת בפגישות, למעשה יש שעות שלמות שאני לא יודעת מה קורה, אני לא יודעת איך הולך להם, אני בוטחת בזה שיש את הלוח, הייתה השיחה, והם יכולים לבד להבין מה הדבר הבא שהם צריכים לעשות, אז ארוחת ערב זה ההזדמנות שלי להתעדכן איתם, להבין איך היה, מה אפשר לעשות אחרת ביום הבא. בימים יותר שגרתיים, למעשה עובד מאוד מאוד דומה, רק שבעצם הטיימבוקס הזה הוא שבוע, אנחנו מתחילים בתחילת השבוע, אנחנו מתחילים בפגישה משפחתית שבועית. לא כתבתי את זה פה, אבל אנחנו בתחילת השבוע או בסוף השבוע גם מסכמים ובעצם גם מתכננים את כל השבוע. שוב, כולם, כל הילדים, גם אמא ואבא, מספרים מה הולך להיות איתם באותו שבוע, ובפגישה היומית בארוחת ערב אנחנו מסתנכרנים. זה הדיילי שלנו, אוקיי? להתחבר קצת לגורו של המשפחות, בעצם כל הסיפור הזה שהכל קורה סביב הארוחות, מאוד מאוד חשוב כי זה מחזק אלמנט שהוא סופר קריטי בבריאות של המשפחה וביצירת שיח וביכולת שלנו להתנהל בצורה בריאה במשפחה, וכמו שסופר נני אומרת, ארוחות ערב ביחד לפחות 3 פעמים בשבוע, ולכן כל הפרקטיס הזה סביב הארוחות מאוד מאוד עוזר. אז היא מחזקת אותנו. אז איך זה קורה? אנחנו מתכננים ביחד. משהו נורא חשוב ששכחתי לציין מבחינת מה שקורה בקשר בין הילדים. איזה יום הבן הקטן שלי עמד וניסה לקרוא מה כתוב בפתק של הבן הגדול, ובעצם אמרתי לו, עזוב, זה לא הפתק שלך. בסדר? אז הוא הסתכל עליי ואמר, אני יודע שזה לא הפתק שלי, אני מנסה להבין מה זה. אוקיי? אז כן, גם אני חוטאת, ופתאום הבנתי את הטעות, איזה יופי, הבן שלי מסתכל ומנסה להבין מה קורה עם האחים שלו. האחים שלו נהיים מודעים לדברים שהוא עושה ומציעים עזרה אחד לשני. אני יכולה לבקש מהילדה הגדולה שבואי תסתכלי, אלה המשימות של הילד הקטן, בואי תראי תוך כדי זה שאני עובדת, אם את יכולה לעזור לו להתקדם בדברים. אז בעצם נוצר איזשהו מבנה שהוא בהנחיה שלי, אבל יכול איכשהו להתנהל יותר באופן עצמאי כשאני לא שם.
ולתת ביטחון לילד שהוא יכול להשפיע ולשלוט במה שקורה במהלך היום איתו. אז פה אתם רואים את הילדים מעדכנים ושמחים. אז עוד כמה הדגשים קטנים לנו, ההורים, איך להנחות את התהליך הזה. אז כמו שאמרתי, כל אחד במשפחה מגדיר את המשימות שלו, ואנחנו מנחים, אנחנו עוזרים לילדים להגדיר את היעדים, זאת אומרת, איך, אם אתה רוצה, הבת שלי רוצה להשתפר מאוד באנגלית, אוקיי? אז איך אני מפרקת את זה יחד איתה למשימות, וזה מופיע על הלוח, איך אנחנו יכולים, איך אני, את יכולה לעזור לעצמך להשתפר באנגלית. אז דיברנו על לקרוא ספר באנגלית, ודיברנו על לתרגם שירים באנגלית, ודיברנו על לראות סדרות באנגלית, אז אנחנו מוסיפים את הפתקים האלה. לעזור להם לארגן את הזמן, לראות אם היעדים שהם שמים על הלוח הם הגיוניים. להבין את החשיבות למשימות, למה משהו יותר חשוב ממשהו אחר. ולתת לילד לבחור ממספר אפשרויות, זאת אומרת, נניח הוא לא בא לו כל כך לבחור, לקרוא ספר, אז אני אביא לו שלושה ספרים שונים, ואני אגיד לו בוא תבחר, זאת אומרת, בכל זאת לתת לו איזושהי תחושה של שליטה, גם במקומות שמבחינתי הם סופר חשובים. ומה שמאוד מאוד חשוב זה שוואנס אנחנו עובדים עם לוח משפחתי, כל ילד מבין איך הוא משתלב בתוך הסיפור המשפחתי המלא, זה נותן לו משמעות, זה נותן לו ביטחון, ומחבר אותו, ומעודדים את הילדים לעזור אחד לשני במשימות, שבאמת קורה הרבה יותר, לא שזה פה אידיליה, אבל זה קורה הרבה יותר, זה מייצר הרבה יותר הזדמנויות לדבר הזה לקרות. ובסוף, איך אנחנו עוזרים להם להשתפר, איך אנחנו עוזרים לילדים לשפר את המצב, אז כל מיני טיפים מהעולם של קואוצ'ינג במשפחה, אנחנו משפחים את המאמץ ולא התוצאה, אנחנו רוצים לעזור להם להתמודד עם כישלונות, אז להבין איזה מאמץ ואיזה שיפור הם עשו בדרך, אמנם התוצאה פחות טובה, אבל למשל לחשוב ביחד איך אפשר לשפר את התוצאה הפעם הבאה. לייצר מודעות לרגשות שלהם, אוקיי? לאיך הם מתייחסים לתוצאות של מה שהם עשו, ולהפוך את הכישלון, למעשה אני חושבת, אם אני לא עבור פה על כל הטיפים, הטיפ שאני הכי מתחברת אליו זה דוגמה אישית, בעצם לחלוק איתם כישלונות. בימים שלנו אנחנו עוברים הרבה, ולא הכל כזה מוצלח, אז הדברים ששמנו על הלוח, גם לחלוק איתם את התחושות שלנו, את הכישלונות שלנו, וככה הם לומדים איך מתמודדים עם כישלונות. אז נורא נורא חשוב. אני רוצה לסכם, וקודם כל אני אשמח תוך כדי, לפני שאני מסכמת, אם יש לכם שאלות ספציפיות על איך זה עובד או מה עוד, כל דבר שמעניין אתכם בעולם הזה, אני אשמח לענות על שאלות. אני אחכה שנייה שתכתבו. אז תוך כדי זה שאתם כותבים שאלות, אני אסכם ואגיד בתחושה שלי במיוחד מאז שהתחלנו עם הבידוד והקורונה, זה היה, לי באופן אישי, זה היה כמו גלגל הצלה, זה היה מין מה עושים, אוקיי? עכשיו, בגלל שכמו שאמרתי לסירוגין אנחנו משתמשים בזה בבית, אז הילדים היו גם, הילדים היו די מתורגלים, אוקיי, אמנם סיטואציה קיצונית, אבל עדיין הילדים היו די מתורגלים כבר, אבל אני חושבת שזה יכול לעזור גם למי שלא מתרגל. אתם תראו איך הם משתפים פעולה עם כל העניין הזה של הפתקים, זה גם צבעוני, ואפשר לעשות כל מיני דברים מגניבים. אז כל מה שאתם צריכים זה פתקים, אוקיי? כל מה שאתם צריכים זה פתקים ולמצוא איזה לוח, אני מבקשת מהילדים לעזור לי לעצב את הלוח, יש להם כל מיני רעיונות, וזה חלק מהעניין. אז מה יצא לנו מזה? קודם כל, פתאום לא הכל עובר דרכנו ולא הכל תלוי בנו, אנחנו מייצרים מצב שהם יכולים להיות יותר עצמאים ושותפים לתהליך של לקבוע מה קורה איתם. יש להם הרגשה שהגורל הוא בידיים שלהם, שהם יכולים לשלוט בו, שלא, אחת הבעיות שלנו בעולם הזה של שינויים ואי ודאות זה שאנחנו מרגישים תחושה של קורבן, שהעולם קורה לנו, אוקיי? אז אנחנו נותנים להם תחושה שהם בשליטה,
יחסית, כן? בשליטה יחסית, כל הזמן מעדכנים, בשליטה יחסית, אבל בעולם הזה, באי הזה שאנחנו מייצרים להם, הם בשליטה. זה יצר אצלנו המון הזדמנויות לשיתוף ושיחות שלא יכולנו לייצר קודם. כמו שאמרתי, אחת התחושות שלי זה שלפעמים אני שוכחת לשאול על כל מיני דברים שמשמעותיים בחיים שלהם, אבל באמת, יש כל כך הרבה דברים בחיים שלי שאני פשוט שוכחת, והלוח הזה מאפשר לי לחזור למקומות האלה שחשוב לי, וגם להם. אנחנו זוכרים לחגוג הישגים, וזה כיף, זה כיף, זה שותף, זה משהו לעשות ביחד, סביב זה יש כל מיני רעיונות, והילדים יותר מעורבים, הם יוזמים עזרה אחד לשני, מתעניינים במה שקורה איתנו ההורים, באמת, אם יש משהו שאני בחוויה האישית שלי, זה שפתאום הילד שואל אותי, אז איך היה לך, ומה נשמע, וכל זה נובע מזה שהתהליך הזה יצר אצלהם מודעות למה קורה איתי, ויצר אפשרות לנו לדבר. אז בואו נסתכל קצת על השאלות שלכם, איך לגרום לבחור משימה שהיא מטלה בבית כמו כביסה? אחלה, זה חלק מההנחיה, זאת אומרת כשאנחנו מדברים על איזה משימות אנחנו בוחרים, אז אנחנו נדבר על זה שחלק מהמשימות צריך להיות גם מטלה בבית. למעשה אני חשבתי ששמתי את השקף הזה, אבל לא, קיבלתי איזה רעיון מחברה שאומרת שבהנחיה של ה... ילדים אמרנו שצריך, כשאנחנו מתכננים את השבוע שלנו, צריך להיות בשבוע הזה משימות מכל מיני סוגים. צריך להיות משהו, משהו שהוא עזרה למישהו, משהו שהוא שותפות בבית וכו' וכו'. זאת אומרת, כל מיני סוגים של משימות, והילד יודע מראש שהוא צריך להכניס כל מיני סוגים של משימות. להגיד שזה עובד 100%, לא בדיוק, אבל... הנחיה, ongoing, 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 אני חושבת שאגב אחד הדברים שקרו בימי הקורונה לצורך העניין, זה שזה קורה יותר, כי סתם שעמם להם, אז הם עושים גם את זה. אם הם לא מציעים משימה כזאת ועדיין צריך לעשות, אז אני מבקשת ועוזרת לילד להבין שצריך לעשות משימות כאלה, ואתם יודעים, ילדים צריכים שהכל יהיה נורא פרי, אז לוודא שלכל הילדים, יש משימה אחת כזאת בתוך היום שלהם. עוד שאלות, רגע. האם משימות ההורים גם הם עולות על הלוח? אז כן, אמרתי, משימות של ההורים גם עולות על הלוח. שוב, לא כל משימה, אני באמת לא מנהלת ממש את היום שלי, אלא רק משימות שחשוב לי שיהיו, שיהיה להם מודעות במרחב המשפחתי, אז כן, אז כל מיני דברים שמטרידים אותי, שחשובים לי לעשות, אני אגיד שגם כל מיני משימות טכניות ביני לבין בעלי, חשוב שהם יהיו שם, אפילו לא ברמה של מודעות של המשפחה, אנחנו מתנהלים דרך זה, אנחנו מדברים בתחילת השבוע על כל מיני משימות משמעותיות בניהול הבית, ואנחנו שמים אותם שם, לא יודעת מה, צריך לשלם חשבון, צריך להתקשר למישהו, צריך בעיקר הרבה לשלם, בסדר? זה קורה הרבה וזה נמצא על הלוח, אז כן, התשובה היא כן, לא הכל. טיפול בהתנגדויות, הדבר האחרון אני יענה, שלא כולם משתפים פעולה באותו אופן, לחלוטין. אני אגיד שהקטנים בשמחה או בססון יותר משתפים פעולה, הגדול שלי בן 14, לפני כמה זמן, שוב, לפני ימי הקורונה, כשהיה לנו את הלוח, אז שאלתי אותו שאלה על מה שקורה השבוע, אז הוא אמר לי, את היחידה שמסתכלת על הלוח הזה, אוקיי? זאת אומרת, כן, יש התנגדויות. אבל אז, יום אחד הוא הגיע מבית ספר, מאוד מאוד מוטרד, ושאלתי אותו מה, מה המצב, אז הוא אמר, יש לי כל כך הרבה דברים, המון מבחנים, המון משימות, אני לא יודע מה לעשות עם עצמי, ראיתי אותו מוטרד, ואז פתאום, הוא אמר, אוקיי, הלך לשידה עם הפתקים והתחיל להוציא פתקים. פתאום, מתוך ההתנהלות הזאת בבית, הוא הבין שזה יכול לעזור לו, ומתוך המצוקה הזאת שהייתה לו, הוא פשוט פתאום יצר את הלוח וזה עזר לו. אני אגיד שבשלב ראשון, עצם לייצר את הפתקים ולחלק אותם למה קורה בכל שבוע, או מה צריך לקרות בימים הקרובים ומה הלאה, מאוד מאוד עזר לו, ומאוד עזר לי גם לעזור לו. ילד שלא רוצה לקחת חלק בעשייה.
טוב, אתם יודעים, לא הכל אפשר לפתור עם אג'ייל, כן? אבל אני חושבת ששוב, הכלי פה זה, זה נראות לזה שהילדים האחרים עושים, שדוגמה אישית, וחלק מהדברים, כן, אני אומרת, זה מה שצריך לעשות בבית. בסדר? זה חלק מהעניין. אני גם מחליטה, אני לא רק נותנת להם להחליט, אבל אז אני אתן לו אופציות, אתה רוצה לעזור אולי, מה יותר קל לך, מה אפשר, אולי נעשה ביחד קודם, ואחרי זה תעשה לבד. אבל מעודדת, עד מצב שאני מגיעה לזה. אין ספק שזה חלק מאוד נאתגר. אז אני רוצה לסיים, וקודם כל לחזור ולהגיד לכם תודה שהצטרפתם, וממש מעריכה את זה, ואני מקווה שזה עוזר לכם, שזה יעשה לכם כיף, ויעזור לכם לנהל יותר טוב את הבידוד הזה שנכנסנו אליו, ותנסו, זה באמת מאמץ אפס, עם פתקים ועניינים, ולא כולם צריכים לשתף פעולה באופן מלא, מתחילים לראות ופתאום מצטרפים, וזה הדרך שלנו, לייצר אי קטן בתוך הבית שלנו, שהם יודעים מה קורה, והם יודעים מה לעשות עם היום שלהם, והם לוודא שהיום שלהם מלא ועשיר. אז נהנית בלי הילדים, יופי. בקיצור, אני אשמח, אם למישהו יש עוד שאלות אחרי זה, תיצרו איתי קשר. אנחנו בכלל, באופן כללי ב-Agile Sparks, נערכנו עם המון תוכן חינמי שיכול לעזור לכם. אגב, לאחרונה פתחנו קורס Scrum Master, ולאנשים שיצאו לחל"ת או מפוטרים, אנחנו, הוא בהנחה של 90%, אוקיי? אז מי שמעוניין, אנחנו נשמח מאוד, אז תודה רבה, ושמחתי להיות כאן איתכם, ואני מקווה שזה עזר למישהו לעשות משהו יותר טוב ויותר נעים עם המשפחה. אז תודה רבה ולהתראות. אנחנו נשלח לכל מי שנרשם קישור והקלטה גם לוובינר, וגם למצגת כמובן, אז בשמחה. אז כל מי שלא יכל לעלות, אז אנחנו נשלח את החומרים בימים הקרובים. שיהיה לכם בהצלחה והמון המון בריאות. וחג שמח, שכחתי, יואו, חג שמח, פסח בא עלינו לטובה. תודה, ביי, להתראות.